תוציא את זה כבר, מהר. יהיה טיול אחלה, זה מה שיקרה. פעם ראשונה שאתה שותה, נכון? כן, מקווה שיהיה בסדר. חיים. דניאל, פאק אחי, נראה לי הוא התעלף. שקט, אני שומע מישהו. אתה סבובונוב פה. לא? הם משהו את דניאל. הם לא מציעים אותו לפולין, וזה הכל בגלל שהוא נתפס לבד. הם אמרו שאם הוא יגיד עם מי הוא שתה, הם יקלו לו בעונש. טוב, עזוב את זה עכשיו, אני הולך לוודאות שהוא לא הולך להלשין. הוא לא יכול להלשין, הוא לא זוכר על מי. נו, מעולה, אז מה אתה רוצה ממני? אנחנו צריכים להודות. לא מגיע לו לקבל את העונש הזה במקומנו. הוא לא היה עושה את זה לנו. אל תגיד כלום לאף אחד. בבקשה, רן, פעם אחת בחיים שלך אל תהיה צודק, תהיה חכם. אני איתי, מיוט 12, אני יודע עליך, ואני יודע על עומר ההוא. כדאי שתלכו ותספרו לו מה קרה, כי אחרת אני אעשה את זה. די כבר, נמאס לי מכל החרא הזה, נמאס. המנהלת עצבנית רצח. אז מה? שמעתי שחגגתם בטיול השנתי. חתיכת מפגר, מה אתה חושב שאתה עושה? ממש חכם!